כלב עם תסמונת דאון. עשית איזה דיבוב? שיט, הוא שם לב. לא, אתה יכול להמשיך לחרסם את הרגליים. אל תבוא לפה. קראת לי? ריילי, אף אחד לא רוצה לשחק איתך, לך למקום. לך למקום? לך למקום. כן, אני אוהב את הפוזיציה שאני נמצא בה כרגע. לא, לא, לך למקום. לך למקום. לך למקום. טוב. תהיה תקיף. קרן לובש את המכנסיים במשפחה הזאת. ארצה. כן, ג'ינס. אתה עם מכנס קצר. אני עם שורץ בערך כלל, כן. אני הסמכות. זה היה מקסים. זה... סייר אינקורפרטד. זה עובד. אתה יכול להמשיך לחסן לעצמך את הרגל האחורית, ריילי. הוא רואה שאנחנו מסתכנים והוא רואה שאתה מצלם. טוב, טוב. הוא מבין יותר מדי. תסמונת דאון, אבל הוא אינטליגנטי. הנה. הוא מחפש אותה. לא קורה כלום, אני מצלם הצידה ולא מסתכל אליו. קרן, לא מסתכלים אליו. אתה מחזיק את הטלפון מול העיניים שלו והוא מסתכל עליו. הוא לא יודע מה זה טלפון, קרן. הוא כבב.